אז אם את רוצה לקרב מישהו אלייך, בפרט גבר, בכלל כל אחד, אבל קודם כל גבר. אז היום אנחנו נדבר על מה הדבר שבשום פנים ואופן אסור לעשות ואסור להגיד, שמרחיק אנשים. מה זה? זה שיפוטיות, ביקורתיות ותלונות. אתה יכול להגיד לעצמך, אני? אני לא שיפוטית, אני לא ביקורתיות. לפעמים אני עוזרת, אני לא מתלונן, לפעמים אני מביאה דברים שאני אדבר עליהם. אנחנו יודעים. שלנו זה נראה שאנחנו מאוד עוזרים, אבל כשמישהו מבקר אותנו, כשמישהו מבקר אותי, גם משהו קטן, משהו, אחי אומר לי, אתה לא עושה טוב את האגרוף הזה באימון, זה לא מוצא חמל, זה ישר מעצבן אותי, זה מכניס אותי למגנמה, בטח אם אני חושב שהוא צודק. זה פוגע לי באגו, זה מכניס אותי כולנו כאלה. כולנו לא אוהבים שמבקרים אותנו. לכן חשוב מאוד לשים לב שא', אנחנו עושים את זה, נראה לנו שאנחנו עושים את זה בדרך מעמד. אתם יודעים, ראינו. את הפושעים הכי חמורים, עם שעשו את הפשעים הכי חמורים בכלא, אנשים באמת פסיכופטים שעשו דברים איומים, הם אמרו, נתנו הצדקה למעשים שלהם. באופן מפתיע הם אמרו, הם הרגישו שהם היו בסדר, הם עשו את הדבר הנכון מבחינתם. זה מפתיע בפני עצמו. אבל זה אומר שהנקודת מבט שלנו היא שאנחנו עושים את הדבר הנכון. אבל האחר בתפיסה שלו, זה בטח הגבר עם האגו השבררי הזה, שאת מתחילה לבקר אותו. לשפוט אותו, והיא מתלוננת, קודם כל מתלוננת באופן כללי, זה לא נעים אבל, מתלוננת עליו, זה הדבר שהכי ירחיק אותו. אז אנחנו צריכים לשים לב, והכלל אומר, מי שלא ביקש שניתן לו ביקורת, לא צריך ביקורת, לא, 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 לא מבקש ממני עזרה, ולא צריך עזרה, ולא אמר שהוא רוצה את זה, עזוב אותו. עזוב אותו. מי שביקש, ביקש, באתם לפה, אני לא הכרחתי אתכם, עכשיו תשמעו את העצות שלי. אף אחד לא מכריח אתכם לבוא לפה, אני לא בא אליכם לתוך הבית ומכריח אתכם להקשיב לי, נכון? אז זאת הדרך, אז אנחנו צריכים להשתדל לא להיות ביקורתיים, לא להיות שיפוטיים ולא להתלונן עליכם. דרך אגב, זה נכון, ברור שבהתחלה, ברור שבהתחלה, אבל גם בתוך מערכת יחסים קיימת. כשאתה במערכת יחסים עם מישהו, בתוך מערכת יחסים קיימת, את אומרת לעצמך, לא, לא, אבל אני רוצה לשנות אותו. שימו לב, הרצון לשנות הוא בעצם מצביע לזה שהוא ערך עצ... עצמי נמוך שלי. איך זה יכול להיות? אני בסדר גמור, זה הוא הדפוק. לא, כי אני בעצם אומר, הוא לא בסטנדרטים שלי ואני צריכה לעבוד בשביל להביא אותו לסטנדרטים שלי. אישה עם סטנדרטים גבוהים, יש לה סטנדרטים, אם הוא לא בסטנדרטים אז אני הולכת. אם אתה מדבר עליה יפה אז אני הולכת, אז נגמר. זה הסטנדרטים שלי, אז אם אתה פה אתה בסטנדרטים שלי ואם לא אז לא. ואם החלטתי לקבל אז אני מקבלת. תכף נגיד מה הגישה הנכונה, אבל בסך הכל אם יש לי סטנדרטים גבוהים, אני לא נאבק לשנות את האחר ולא עושה שיחות לשנות את האחר. אני מציב את הסטנדרטים שלי, מי שצועק עליי בזמן שאני מדבר, אני הולך. זה הכל, אני לא אומר בבקשה תצעק, אני פשוט מפסיק את השיחה. זה סטנדרטים. אז כשיש לי סטנדרטים, מגיעים לאנשים שהם בהתאם לסטנדרטים שלי. זה הכל, ואני לא עכשיו נאבק ומנסה לשנות אותם ונותן להם ביקורת. אני לא צריך לתת להם ביקורת, אני שם את הסטנדרטים שלי. סטנדרטים זה, מדובר על הפעולות שלי לא יהיו פעולות של האחר, אני פועל לפי הסטנדרטים שלי. מה שקורה עם האחר, או לא שהוא מתאים את עצמו, שהוא הולך, זה לא בעיה שלי. אז מה כן לעשות? מה שכן לעשות בעיניי זה לפעול ממקום שהוא קבלה והכרת תודה, ולשים גבולות או סטנדרטים. זה יש רשת הדברים שאנחנו צריכים לעשות בקשר עם אנשים, בין אם בהתחלה, ובין אם במערכת היחסים כבר שהתפתחה. נשים את הגבולות ואת הסטנדרטים שלנו. שזה דברים שקשורים לאיך אני פועל, לא קשור לאחר, זה קשור לאיך אני פועל, זה הסטנדרטים שלי. מי שיש לו איך עצמי, יש לו סטנדרטים. קבלה, מה שהחלטתי שהוא לא, הוא בסדר, אני מקבל, אני לא, משהו בתוך הסטנדרטים שלי, אני מקבל את האחר, האחר לא יהיה אף פעם בדיוק מה שאני רוצה. זה בסדר, אני מקבל את השונות, את המשונות שלו, מקבל, והכרת תודה, שזה נכון לא רק מול גברים, זה נכון בכלל בחיים שלנו. אולי יש לנו סטנדרטים, אבל הכרת תודה וקבלה של המציאות שלנו, עוד עוזרת לאיכות החיים שלה. ובכלל, כיף למי שלידי, אם אני בהכרת תודה על מה שהוא עושה. אתם יודעים, בספורט כבר הבינו מזמן. אתה לא אומר לבן אדם, את מה הוא עושה לא טוב, אתה זורק לטוב. אומרים לו מה אומר, אתה עושה כן טוב. זה הכי מפתח אותו. כנ"ל לגבי בן זוג. אם אני אומר לו מה הוא עושה טוב, רק עוזר לו להיות יותר טוב. כשאני רק מעיר לו, אתה רק משופט אותו, רק עושה אותו פחות טוב, הוא רק נכנס למגננה. ונכנס למתקפה ומרגיש פגיעה באגו. אז לכן, שימו לב, הנאמבר וואן שעושה טרן אוף לגברים זה שיפוטיות, ביקורתיות וכלומות. אפשר לוותר על זה, לשים סטנדרטים גבוהים, ואז לבוא ממקום של קבלה והכרת תודה. בכלל בחיים, לבוא מהמקום מה הזה, אנחנו באים מהמקום מה הזה, אנחנו מקרבים אנשים אליהם. כי מה אנשים רוצים? להרגיש הכרת תודה, להרגיש שהם, שהם, שהם קרובים אלינו, ושאנחנו לא שופטים אותם, אנחנו מקבלים אותם כמו שהם. זה מה שרצינו תמיד, זה מה שההורים לא נתנו לנו. שיקבלו אותנו כמו אנחנו נותנים את זה לאחרים, ובעצם זה גם דרך לתת את זה לעצמכם. כי כשאני שיפוטי על אחרים, בטח אני שיפוטי על עצמי. קבלה, הכרת תודה, זה הכל. אז תזהרו מהדבר הזה, כי זה הטרנוף הכי גדול. אוקיי? שיהיה לכם יום מקסים.